שלום. זה כיתה ד', כן? כן. עכשיו אנחנו עושים תפילה עם הסידור הזה, סידור שמע קולנו. אוקיי, זה הסידור שאת עושה את התפילה וזה גם מדבר ועושה את התפילה. כמו את זה. עכשיו אנחנו מתחילים עם מודה אני. 1, 2, 3. מודה אני לפניך מלך חי וקיים, שחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך. אוקיי? ככה עושה את הסידור הזה. יש לה קולות מילדים שעושים תפילה. עכשיו תורה ציווה. שמים פה, זה כן. ציווה לנו משה מורשת קהילת יעקב, שמע בני מוסר אביך ואל תיטש תורת אמך. זה היה תורת ציווה. עכשיו אנחנו שמים את נטילת ידיים, שזה ככה. שומעים? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על נטילת ידיים. בכל ברכה יש עוד ילד. ילד אחד עושה מה טוב, יש הרבה תפילות. עכשיו שמים התפילה הזאת. איזה תפילה? כן, ברוך אתה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר יצר גם בחוכמה ובגבורה, בו נקבים חלולים גלוי וידוע לפני כיסא כבודך, שאם יפתח אחד מהם או יסתם אחד מהם, אי אפשר להתקיים ולעמוד לפניך אפילו שעה אחת. ברוך אתה אדוני רופא נוסר ומפריד לעשות. מה זה התנועות האלה? בשר. יגדל. עכשיו אלוהי נשמה, אוקיי? אלוהי נשמה זה, לא יודעת אם אתם מכירים אלוהי נשמה, אבל זה שיר יפה, אוקיי? תשמעו. זה פה. לא, זה. אלוהי נשמה שנתת בי אולי, אתה יצרת, אתה נפחת בי, ואתה משמרה וקרבי, ואתה תדליק לה ממני ולהחזיר לבוא כל זמן שהנשמה בקרבי. מודה אני לפניך אדוני אלוהי ואלוהי אבותיי, ריבון כל המעשים, אדון כל הנשמות, ברוך אתה אדוני המחזיק נשמות נפגעים מתים. עכשיו בשיר, זה שיר כשמקבלים את התורה בשביל לקרוא אותה, כשהילד מקבל את התורה בשביל לקרוא אותה, עושים את התפילה הזאת. אבל יכולים לעשות כל יום. אני עושה כל יום את התפילה הזאת. אני שם עכשיו את התפילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו דברי תורה והערב. נא אדוני אלוהינו את דברי תורתך, הפינו בפיות עמך.
בית ישראל ונהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאי צאצאינו וצאצאי עמך בית ישראל ולנו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמה ברוך אתה אדוני ילמד תורה לעמו ישראל. זה בשביל, אמרנו שזה בשביל התורה. פה יש לנו ציור שילד מקבל את התורה. רואים? כן, רואים. אוקיי, עכשיו כשקוראים את התורה, יש לנו פה שקוראים את התורה, יש לנו, זה הציור. סמי, עוד שיר. עכשיו בא את זה ככה. כשקוראים את התורה, יש לנו תפילה. את התפילה הזאת. את הברכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר כל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. כשאתם לוקחים את התורה ושמו ולקרוא את התורה, זה הברכה הזאת עושים. אנחנו עד שאנחנו פותחים את התורה, אנחנו צריכים לעשות את התפילה הזאת בשביל לפתוח את התורה, אוקיי? עכשיו בא מה שאנחנו אומרים לפני שאומרים אדון עולם, אוקיי? זה ככה. מה טוב לך יעקב בשניותיך עשיך אני לך חסדך העלות ליתך ושבחך זאת לא יודעת כל כך. עוד ביתך כבודך ואני אסתחבש אחרה עליך לפני אדוני עושים אני תפילתי לך אדוני אל תון אלוהים ברוב חסדך ענני אמת אישך. כל הזמן אני לא אומרת את זה מה טוב. עכשיו אנחנו שרים, זה שיר יפה, אדון עולם, אבל אדון עולם בתפילה. זה ככה. אתם שומעים? כן. אתם שומעים? כן. אוקיי. כי אני שומעת מה שאתם אומרים. את רק צועקת. מורה צעקנית. אוקיי, אני שמה. יאללה. נעולם אשר מלך בטרם כל יתיר מירה וכנסה וחצו כל אזי מלך שמו נקרא ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה אחד המשני ואמשיך לו להכבירה ונראה לי ולי תכלי אדון עלי והמזרח תפתחי את הדלת המורה. בצור חבלי וצרה והוא ניסים ומנות לי מנת עושי שמו לקרא וידו אפקיד רוחי ואת אישה והעירה ולי רשי ולי תכלית אדון לי ולא יקרא. עכשיו אני הבנתי משהו מהשיר הזה, מהתפילה הזאת, שאומר פה, והוא היה, זה בעבר, והוא היה, והוא יהיה, והוא הווה, זה בהווה, והוא יהיה, זה בעתיד, אוקיי? מה הבנת? זה עבר, הווה ועתיד. עתיד בספרדית אומרים פוטורו, הווה בספרדית אומרים פרסנטה, ועבר בספרדית אומרים פסל. אז זה שיעור ספרדית או זה שיעור תורה?
לא, זה לא תורה, זה תפילה. תפילה, סליחה. תפילה. לא. עכשיו